שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מרוקאיות רייפת. המצרכים הם 500 גרם קמח מנופה, כפית אבקת אפייה, חצי כוס סוכר, חצי כוס שמן, חצי כוס מיץ תפוזים או מים, ביצה אחת, כף אניס וכף סומסום. אפשר להוסיף זרעי קימל. אופן ההכנה: אני שמה את כל המצרכים בקערה, את הקמח, אבקת אפייה, הסוכר, שמן, ביצה, מיץ תפוזים, אניס וסומסום, ולשה עד לבצק אחיד. אפשר להכין את הבצק במיקסר. שמים את כל המצרכים בקערה, מלבד המים ששמים בהדרגה. לאחר שהכל יתאחד לבצק, מערבלים עוד כמה דקות. אני מכינה קילו כל שבוע מהעוגיות האלה. אני מעבירה את הבצק למשטח העבודה ולשה עוד כמה דקות. חשוב מאוד לעבד את הבצק. אני שמה את הבצק בקערה ומניחה בצד ל10 דקות. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה את הבצק. אני חותכת את הבצק לשניים ומניחה חלק אחד בצד. אני מרדדת את הבצק לעובי 0.5 סנטימטר. ומיישרת מסביב. אני חותכת את הבצק לריבועים. בעזרת מזלג אני דוקרת את העוגיות.
מניחה את העוגיות על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מרדדת את החלק השני של הבצק לעובי 0.5 סנטימטר. אפשר ליצור איזה צורה שרוצים. ריבועים, עגולים, לא חשוב איזה. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. את שאריות הבצק אני לשה ומרדדת לעלה בעובי 0.5 סנטימטר ויוצרת עוד עוגיות. מכניסה לתנור שחומר מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20-25 דקות, עד להעזבה. שימו לב, לא לאפות יותר מדי, כדי שהעוגיות לא יתקשו. אני מוציאה את העוגיות מהתנור ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.